כמה אחוז מהקרנות הון סיכון אתם חושבים עומדים ביעדים של להחזיר לפחות 3x על הכסף למשך 7 עד 10 שנים? 20%? לא, 100%. כמה? 5%? 10%? 80%, יפה. בוא נראה. 5%. 5% היסטורית על פני ה-30-40 שנה שהתעשייה קיימת, ומי שחשב שזה קצת השתנה בשנים האחרונות, אני חושב שהחודשים האחרונים הורידו לקרקע את הקרנות, אז 5%, שזה דרך אחרת לחשוב על זה, זה אם תשבו עם דף ועט ותעשו רשימה של 20 קרנות שאתם מכירים, אחת בערך תעמוד בזה. עוד 10% עושים בין 2-3, שזה יפה מאוד, כן, זה בהחלט יפה, תלוי מי אתה, תלוי מה אתה, אבל זה בהחלט יפה, והשאר פחות, והאמת אם חופרים קצת במספרים, זה עוד יותר מעניין, interesting באנגלית, 2% מהקרנות מייצרים 95% מההחזרים. וואו indeed. וואו indeed. 2% מהקרנות. כלומר, אתה כמשקיע הון סיכון, יודע שאתה יודע, הון סיכון זה המקצוע, אתה רוצה להמשיך לעשות זה בשאיפה לאורך זמן, and yet אתה רוצה להיות לא ברבעון העליון, כי הרבעון העליון זה בסדר לפעמים, אתה צריך להיות ממש ב5 או 10% העליון. בוא נגיד כולכם מכרתם את הסטארט-אפ למאנדיי $1 מיליארד, והחלטתם שזה מעניין, אבל בואו נעבור הלאה, נחליט להיות משקיעים, ויצאתם לגייס קרן של $200 מיליון, שבישראל זה קרן לא קטנה, אבל לא הכי גדולה שיש, איפשהו מקום טוב באמצע, ויצאתם לגייס $200 מיליון. אם אתם צריכים לעשות פי 3 על הכסף, כמו שאמרנו, זה אומר שאתם צריכים לייצר כמה כסף? 600 מיליון, יפה. אני יודע, יש פה מתמטיקאים בקהל, ועכשיו מגיע החלק המורכב. בוא נגיד שבזמן האקסיט, ההנפקה או המחירה של החברה, יש לכם 20% החזקות בחברה, ממוצע, היום נראה לי שזה קצת גבוה, בדרך כלל יש פחות, אבל לצורך הדוגמה, נגיד שיש לכם 20% באקסיט, בתור משקיעים. מה סך האקסיטים שאתם צריכים לייצר? 3 מיליארד. יפה מאוד, אז אני צדקתי, 3 מיליארד, יפה. אוקיי, כלומר, קרן של $200 מיליון צריכה להשקיע בחברות שייצרו אקסיטים בסך של 3 מיליארד, כדי שישאר לקרן 600 מיליון.